321. מי זה בעצם הבן אדם הזה? מה יש לי להגיד עליו? הוא חלוץ, הוא לוחם, אוהב את המדינה הזאת. הוא אחד האנשים שהכי השפיעו עליי. התאהבתי באיש. מצאתי בו פרטנר אמיתי. הוא האדמו"ר שלי. תארו לכם, הוא ראש ממשלת ישראל. פחד אלוהים. הייתי יושב שבעה על מדינת ישראל. סוף החלום הציוני. אז מי אתה בעצם באמת? נשמה גדולה. שובר לבבות. אינטלקטואל. אל תטעו, הוא פוליטיקאי. שמאלני. רדיקלי. אוהב ערבים. מסוכן מאוד למדינה. קומוניסט. קומוניסט. קומוניסט! אי אפשר לא לאהוב אותו, אבל הוא פשוט טועה. אבל אולי זה אכן שבו. 100 חוקים בעשר שנים, אין דבר כזה. החוקים שלו פשוט שינו את פני המדינה. לראות אותו נלחם למען החלשים בכל מקום. הוא יודע שהאנשים האלה לעולם לא יצאו עבור. הוא לוחם צדק, הוא מהפכן. הוא המתלבש הכי גרוע בכנסת. יהיה טוב, מה אתה כבר חציני? פטריוט אמיתי, פמיניסט. פנומן. אוהב להטבים. אוהב אדם. מנש אמיתי. עזרה בדרך. עזרה בדרך שלך. עזרה בדרך. עזרה בדרך. עזרה בדרך שלך. עזרה בדרך. עזרה בדרך שלך. עזרה בדרך. עזרה בדרך. אם היה לו כיפה, הוא היה בשס.